הרבה בקשות לאחרונה, שאלות הסברים על הציוד שלי, במה אני משתמש, מה פה, מה שם. החלטתי לעשות סדרת סרטונים שתרכז את הכל. כל מה שיש פה על השולחן, בסוף נעבור דבר דבר, כל דבר יהיה לו סרטון משלו, וככה נתקדם הלאה עד שנסיים הכל, תוך כדי התעדכן, דברים כאלה. וזהו, ונתחיל היום עם הווסט, בסדר, FCPC V5 של פרו קונספט. וסט מאוד מאוד איכותי, תוצרת אמריקה, לא מהדגמים הישראלים. היה לי בעבר K0, הבנתי שהוא לא מתאים לי לאופן לחימה, לסגנון, למזג אוויר, נוחות, כל מה שמתלווה לזה. הבנתי שאני צריך לעשות שינוי, והחלטתי ללכת התלבטויות אחרי ספיריטו סיסטמס, דברים כאלה. החלטתי בסוף ללכת על FCPC V5 של פרו קונספט. מקדימה פלטה רמה 4, מאחורה פלטה 3 פלוס. שאלו אותי למה, בשביל לאזן את המשקל. ובסוף אנחנו נמצאים כחירניקים עם הרבה מאוד משקל עלינו, לפעמים יותר מ6 מחסניות, לפעמים זה מתווסף לרימונים, רימוני עשן. רמה 4 מקדימה כנגד האיום, רמה 3 פלוס מאחורה, לוקחים ריזיקה על הסיכון, מוכנים לקחת את זה בחשבון בשביל הנוחות האקסטרה הזאת. בסוף אנחנו עם הווסט כמעט 24/7, אי אפשר להתפשר על הדברים האלה. פאוץ' של רימון עשן, פאוץ' של פרו, פשוט ביותר, נכנס פה הכל, ממחסנית עד לרימון עשן, עד לאפילו מכשירי קשר קטנים של באופנג, רימוני הלם, כל דבר אחר, צ'יקלוקים, דברים כאלה שאתם יכולים לחשוב עליהם, הכל נכנס פה. גומי שנמתח, גובה משתנה, מאוד מאוד פשוט, מאוד קל להשתמש, מאוד קל להחזיר. מן הסתם כרגע אין לי בו רימון עשן, רק שאני בפנים. עומדה GP של אג'ילייט, עומדה מאוד מאוד טובה, שירתה אותי נאמנה, קצת חתוכה אפילו מרוב השימוש. אני משתמש בה לאפסון של האמרל שלי, אני משתמש ב-PVS 14. אני מעדיף לשמור אותו מקדימה, להיות כמה שפחות תלוי במישהו אחר בשביל להוציא את הצלם שלי מהגב. בעצם התפיסה היום בצבא היא שהכל צריך להיות על הגב, תאי צלם, דברים כאלה. אני מעדיף לסלוד מזה הצידה, שכל מה שאני צריך, קודם כל למזער בכמות הדברים שאני שם עליי, ומה שאני צריך, לשים אותו מקדימה, שהכל יהיה לי נגיש. נכנס פה גם הגו-פרו שלי, גם יש פה עוד כבל בשביל הפלטורס, פנס אדום שיהיה במהלך הלילה, וסוללות, וכמובן ה-PVS 14. ככה הכל מקדימה נגיש, כשהוא לא נמצא שם אני יכול לדחוף שם כל דבר אחר, מאוכל ועד לכל מה שאפשר לחשוב עליו. יש לנו מקדימה את הדופ פלאפ, שמורכב בפנים גם עם ההאף קנגרו של פרו. אפשר לראות שבחרתי בהאף ולא במלא, כי בסוף יש לי פה כיס שנפתח, שאפשר להשתמש בו במידת הצורך, בין אם זה לדחוף עוד רימון עשן, לדחוף עוד רימון רסס, חלקים של חבלה, כל דבר אחר או כזה. 3 מחסניות נכנסות פה בפנים עם ה-KTS של קיידקס, שמחזיק אותה מאוד מאוד חזק, יציב. אני החלטתי שאני לא הולך אחורה מקיידקס אחרי שהשתמשתי בפינסר פלקארד של אג'ילייט. הבנתי שאני לא רוצה שום דבר שמחזיק את המחסניות שהוא גמיש, אלא רק קבוע, סטטי, חזק, מקובע. בגלל זה החלטתי על ה-KTS 556. מחסנית יוצאת, מחסנית חוזרת, נשארת פה בפנים, זה הכל. בפנים, באף פאוץ' אפשר לראות קומבט גז, ובגלל שזה בתדירות כזאת גבוהה, גם טסטר. ואחרון, איך אפשר בלי? פרסט קר ישראלי, כמו שצריך, בזמינות. וכמובן מלק, במידת הצורך, אם חבר נפצע, אם צריך לגזור כל דבר, בדים, מחשכות של חלונות, כל דבר אחר, מלק תמיד בזמינות, יושב פה בלחץ בתוך הסקוטשים, לא יוצא משם אלא אם אני מושך, מיקום מצוין. מעל PTT U94 של נקסוס, מתחבר לי לפלטורס, יוצא מפה חיבור 6 פינים של נאטו רגיל, מתחבר לקשר צה"לי. חטיים שתפוס על ידי גומיות שאני שפצרתי לקאמרבנד של פרו. חלק תחתון יש לנו את הסיקספק של אג'ילייט, שהיא גם כן פונדה מצוינת, ולכן גם העברתי אותה מהווסט הקודם לווסט היום. בפנים אני משתמש בכל הציוד רפואה הנוסף שיש לי, אם זה עוד פרסט קר, אם זה קומבט גז, פדים לא סטרילים,
ובנוסף נכנס פה גם מסכת מעצרים, מדי פעם יש פעילויות באיו"ש, דברים קצת פחות שגרתיים, וכל שאר החבלה, מצית טורבו להדלקה של אמצעי חבלה, פתילים רועמים, דברים כאלה, פתילי השעיה. בשאר הזמן חבילת נפצים, עוד סט של פתילים. בסוף התפקיד שלי משמש אותי כהכל, גם כחבלן, גם כמגביסט, גם כמגיסט, בעיקרון אני עושה הכל. חבלה תמיד יושבת פה, טוש וחטאי נוסף. בסך הכל על הקיט שלי יש 3 חטאיינים, 2 על הווסט, 1 על החגורה, שתכף נגיע גם אליה. מחסנית נוספת בצד שמאל, צד שהוא פחות דומיננטי, זאת המחסנית שהיא לאו דווקא הראשונה שאני אגיע אליה, בגלל זה גם הרשיתי לעצמי לשים עליה גומי, כדי שהיא לא תצא במידה והמחסנית מלמטה שבחגורה דוחפת אותה. גם כן פונדה של אג'ילייט, פונדות מצוינות, מחזיק אותה כמו שצריך, מוציא, מחזיר, לא זז, סיימתי לראות, מחזיר את הגומייה, מאוד פשוט. ועוד פונדה של אג'ילייט, רפליקה, בסדר, צריך להגיד לא פונדה מקורית, עושה את העבודה בדיוק בשביל הלדרמן, לדרמן רגיל, ריבר, לא משהו שצריך להתעמק בו יותר מדי. החלק האחורי של הווסט, עם הריצ'רד שמתחבר אליו השלוקר והצו של השני תאים. בניגוד לבנגר פאוץ', אנחנו לא משתמשים בכל כך הרבה רימוני הלם, ולכן העדפתי לקחת צו שיש בו רק 2 תאים ולא 3 ותא אחד גדול, נכנס בו שם הכל. בנוסף מכשירי קשר, פונדה פנימית שיושבת על הווינגמן של פרו. חגורה של רונין, בסדר? אין מה להרחיב עליה יותר מדי, חגורה מאוד פשוטה, היא הייתה במידה לארג' לדעתי, כן? אני גזרתי אותה כדי שתתאים לי במידה שלי, ובגלל זה כל העיסוקים האלה פה, הכל פה שרוף וחתוך, עובדים עם מה שיש בשביל שיעבוד. קוברה בקל רגיל, כפפות של פיג, כפפות מצוינות, עברתי אליהן לאחרונה, כפפות מלאות עם רגש, תחושה. כל מי שאומר לכם שהוא לא מרגיש עם כפפות מלאות את ההדק בזמן שהוא יורה, אני יכול להגיד לכם שזה חרטה מאוד גדולה, מרגישים כמו שצריך. 2 רימונים שבסוף בנגישות תמיד, לא תהיה סיטואציה שאני יוצא להתקפה בלי החגורה הזאת, ולכן אני מעדיף להשאיר אותם על החגורה ולא על הווסט עצמו. רימון פה, חטאין השלישי שדיברתי עליו, ועוד פונדה נוספת לציוד רפואי, פרסט קר, תחבושות ואוכל ודברים נלווים שלא יחסר אף פעם. זה הסבר בגדול על כל המערכת שאני לובש ביום יום מלבד הקסדה, FCPC V5, חגורה של רונין, וזהו.